וואו, החוט תנסה על הרובי, אתה צריך להיות ערני על החוט שלי. לא, אל תרים, אל תרים, אל תרים. הוא יפול, אל תרים. אל תרים רובי. לא יותר, אני מפסיד לו את הזנב, בני. אל תרים. אל תדע, הוא שלנו. גר אותו ימינה. זה 40 פלוס! זה 40 פלוס! תן לו סטירה, בני! המקל במים. תן לו... אני לא יכול, הוא תקוע לי בסלע. תן לו סטירה, בני. בני! זהו. וואלה, זה 50 קילו. אח. רובי, תרימו את זה אליי רגע. זה בסרטון. הנה דבק. הנה. בואו, תרימו את זה אליי, נו. דק. לבטל את הסרטון? לא. נו, תרים. בוא נרים ביחד, בני. מה, תמונה? בני, מה אתה רוצה לעשות? יואו!